שלום לכם, כאן מנמל התעופה בן גוריון. בעוד מספר דקות ימרי מכאן ראש הממשלה יאיר לפיד לפגישתו עם נשיא צרפת עמנואל מקרון בארמון האליזה בפריז. הנה דברים שאמר לנו יאיר לפיד לפני עלייתו למטוס. בוקר טוב, אני יוצא לנסיעה הראשונה כראש ממשלה לבירת צרפת, פריז. צרפת היא שותפה אסטרטגית גדולה של ישראל בכל מיני תחומים, אבל חלק גדול מהנסיעה היא העובדה שצרפת היא אחת ממדינות ה-E3 שעוסקות בהסכם הגרעין עם איראן, וחשוב שתשמע דעתנו בעת הזו נגד ההסכם המסוכן הזה, נגד ההתארגנות וההתגרענות של איראן בנושא. אני אקיים על זה שיחה עם ידידי הנשיא מקרון. גם חשוב שהקהילה הבינלאומית תדע שבנושא הגרעין האיראני החברה הישראלית עומדת ביחד כגוף אחד עם עמדה אחת, מציגה מול הקהילה הבינלאומית עמדה מאוחדת. כמו כן, אנחנו נדון כמובן במה שהתרחש בתקופה האחרונה מול חופי לבנון. היו התקפות חוזרות ונשנות על אסדות גז ישראליות. ישראל לא תסכים לסוג כזה של התקפות על הריבוניות שלה, וכל מי שעושה את זה צריך לדעת שהוא לוקח סיכון מיותר לשלומו. ממשלת לבנון צריכה לרסן את חיזבאללה למול ההתקפות האלה, או שאנחנו נאלץ לעשות את זה. תודה רבה.